ולראות את זה, ומסתבר שלא בכל מקום אפשר לראות את זה. ומה מיוחד? רואה, איפה אנחנו עוברים עכשיו שייקים, תובע. הנה, אלוהים. זה ממש תובע. אה, זה עומק עכשיו. כן. הוא ממש אמפיבי. זה לא כבר בבוקר. הוא ממש אמפיבי. תארי לך, הייתי נתקע בזה. לא, אתה חוזר חזרה, אין לך מה לעשות.